יומא דף מ"ח, מתחילים בעזרת השם, דף מ"ז עמוד ב' במילה האחרונה, ביי רב פפא. לקראת קבלת התורה, עם ישראל עומדים למרגלות הר סיני, לא הרבה, שמים לב. בסוף פרשת משפטים מסופר כמה התרחשויות שקראו ככה לקראת קבלת התורה. לפני קבלת התורה. אחד מההתרחשויות, עם ישראל הקריבו שם קורבן עולה, קורבן שלמים, ואז אומרת התורה, ויקח משה חצי מהדם וישם בהגנות, בתוך כלים מיוחדים. הוא לקח את הדם של הקורבן שלמים, והכניס אותו לתוך כלי. במסכת מנחות, דף פ"ב עמוד ב', הגמרא דורשת, שכמו שאת הדם של קורבן שלמים קיבלו בתוך כלי שרת, וישם בהגנות, ככה גם מנחה, כשיהודי בא לבית מקדש ורוצה להביא קורבן, יש לו אפשרות להביא קורבן באימה. קורבן עוף, קורבן מהצומח, מביא סולת עם שמן זית, יש כל מיני צורות, וזה נחשב מנחה. מביא את זה במין מגש כזה, סולת ככה בלול בשמן זית, זה יכול להיות כל מיני צורות, זה יכול להיות אפוי, זה יכול להיות כל מיני צורות. בכל אופן מביא את זה לבית המקדש, הכהן מכניס את כף יד ימינו לתוך המנחה, לוקח מלוא קומץ, כמה שנכנס לו בתוך השלוש האצבעות של כף היד, ואת זה אמורים להקטיר על גבי המזבח. דורשת הגמרא, שם, על פי דברי רש"י, במקום, בדף, במנחות דף פ"ב, שזה לא שהכהן לוקח את הקומץ וישר עולה רץ למזבח להקטיר את זה, לא. לפני שהוא מעלה את הקומץ על המזבח, הוא צריך להכניס את זה לתוך כלי. כמו שאת הדם של קורבן שלמים, מלקראת מתן תורה, הכניסו בהגנות, בתוך כלי, ככה גם את הקומץ. של המנחה צריך קודם להכניס לתוך כלי, חוץ מהכלי כמובן שבתוכו היה כל המנחה, את הקומץ עצמו מכניסים בתוך כלי בפני עצמו, כלי שרת, מקדשים אותו ומוסיפים קדושה על קדושתו, ואז כשהקומץ נמצא בתוך אותו כלי, לוקחים את הכלי הזה ומקט... ושופכים אותו מהכלי על גבי המזבח, כך מקטירים אותו. הדין הזה שלוקחים את הקומץ ושמים בתוך כלי, הגמרא דורשת מויישם בהגנות, הרי שם מדברים על קורבן שלמים, מה העניין שלמים אל מנחה? אלא הגמרא דורשת היקש, פסוק אומר, וזאת התורה לעולה, למנחה, זאת אומרת שהמנחה נמצאת פה ברשימה, ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים, יש היקש בין מנחה לבין קורבן שלמים, כמו שדם של קורבן שלמים קיבלו בתוך הגנות, בתוך כלי שרת, ככה גם את הקומץ של המנחה מקבלים בתוך כלי. כאן בא רב פאפא ומסתפק. באי רב פאפא, אני יודע שצריך להכניס את הקומץ לתוך הכלי. באו להכניס את הקומץ לתוך הכלי, זה היה קצת שמנוני, קצת דביק, או שהכלי היה קצת דביק. דווקא לקומץ, הוא הדביק את הקומץ במקום להכניס את זה לתוך הכלי בדופני דמנה. בדופן של הכלי, זה נדבק בדופן של הכלי, במקום להישפך פנימה, הוא נדבק בדופן על הקיר של הכלי. מהי? האם זה נקרא קבלה כשרה לקומץ או לא? מצד אחד אני יכול לומר שזה נחשב קבלה כשרה, כי מה אכפת לי? איפה בתוך הכלי הקומץ הזה נמצא? אני רק צריך שהקומץ בתוך כלי בעינן, אני צריך שהוא ייכנס. ואם כן, האיכה באמת זה נמצא בתוכו, זה לא נמצא בחוץ. מצד שני עוד דילמה, הנחה בתוכו כתקנו בעינן, אתה צריך להכניס אותו באופן תקין לתוך הכלי, שהוא יהיה בפנים ככה על הקרקעית של הכלי. והלקה, כשאתה מדביק את זה בדופן של הכלי, זה לא נקרא שאתה מכניס אותו לבפנים ככה לתוך הכלי. תיקו, שלא תעמוד. ספק נוסף בעניין הזה, שאותו דווקא שאל מר, באי מר ברבשי, לקח את הכלי, זה כמו הגביע ה... על רגל כזה, משהו דומה לזה. כשאתה הופך את, ה... את הכלי לשעפק כלפי מטה, אז יש לו מין, התחתית כזאתי, יש בה בית קיבול. הכניס את הקומץ לתוך הבית קיבול שמלמטה. אף חי למענה, הוא הפך את הכלי, ודבקי לקומץ בהרעיתי דמנה, הוא באמת הדביק אותו בקרקעית למטה, אבל בצד, בצד ההפוך, מהו? הנחה בתוכו בעינן. האם מספיק זה שהקומץ נמצא בתוך הכלי והאיכה זה בפנים, זה באמת טוב? עוד דילמה, הנחה כתקנו באינן, צריך שתכניס אותו בצורה תקינה. שים את הכלי, תעמיד אותו ישר, לא הפוך, תכניס את הקומץ פנימה, אולי ככה צריך, והאה, לקה. ואז זה לא טוב, תיקו. באמת השאלה היא גם כן תעמוד. אז אלה היו שני, שתי שאלות לעניין. קמיצה שקומצים מתוך מנחה. עכשיו הגמרא עוברת לשאלה בעניין חפינה. חפינה, שהכהן גדול ביום הכיפורים, שהוא בא להקטיר את הקטורת של קודש הקודשים, מביאים לו מלשכת בית תבטינס, מחטה עם הרבה קטורת, והוא מכניס את שתי כפות ידיו פנימה, כמה שנכנס בתוך שתי כפות ידיו, זה נקרא מלוך אופניו, את זה הוא מכניס לתוך כף. את הכף הזאת ביחד עם מחטה של גחלים המכניס לקודש הקודשים, ושם הוא מקטיר את הקטורת. נשאלת השאלה, באי רב פאפא, מלוך אופניו שאמרו, מחוקות? כשאתה אומר שיכניס כמה שנכנס לו בתוך שתי כפות הידיים, האם צריך שזה יהיה מדויק, שתי כפות הידיים? שלא יהיה גודש? ושזה לא יהיה מדי קצת? אלא מדויק בדיוק קו ישר. או גדושות, או שצריך שיהיה מין ערימה כזאת, גבעה כזאת, מעל שתי כפות ידיו, שתהיה ברווח, קטורת. אמר לו רבי אבא לרבה שהיא לא זה ולא זה. תשמע, אשמה, מלוא חופניו שאמרו לא מחוקות, לא מדויק, ולא גדושות, לא מדי הרבה, אלא תפופות. החפינה צריכה להיות מדויק וקצת יותר. תפופות מלשון צף, שזה יצוף קצת יותר. אולי בדומה, כשאתה שופך יין לתוך כלי, לתוך כוס, אתה ממלא ממלא, ואז קצת נהיה גודש כזה מלמעלה. לא גודש גבוה, קצת, אתה יודע, שזה צף, ממש קצת יותר. זה הכמות המדויקת של חפינה, של קטורת, צריך להיכנס, שיהיה קו ישר למעלה, אבל קצת יותר מזה. קצת גבעה ממש קטנה, ממש נמוכה מעל, ממש צף כזה. הגמרא רוצה לשאול שאלה נוספת לעניין מלוך אופניו של הכהן גדול שהוא לוקח מהקטורת ביום הכיפורים, אבל לפני כן היא מביאה איזושהי הקדמה מעניינת. תנא נתם יש משנה במסכת זבחים, הלכה ממש מרתקת. הרי כששוחטים קורבן בבית המקדש, אז יש ארבע עבודות. קודם כל שוחטים, ואז מקבלים את הדם בכלי, מוליכים את הדם אל המזבח, וזורקים את הדם על גבי המזבח. נשפך אדם מהצוואר של הבהמה ישר על הרצפה. זה יכול להיות הפסד נורא. אם אדם השקיע הרבה, הביא קורבן, הדם של הקורבן נשפך על הרצפה. מצד שני הוא אומר, מה הבעיה? אדם פה, על הרצפה. קחו כלי, תכנסו את הדם, תכניסו אותו לתוך, לתוך הכלי, מהרצפה. אז תלוי. אם אדם הזה, נשפך על הרצפה ישר מהצוואר של הקורבן, זה לא מועיל. אי אפשר להכניס את הדם הזה עכשיו לתוך כלי. גם אם מבחינה מציאותית אתה יכול לשאוב את הדם ולהכניס אותו לתוך כלי, זה לא יעזור כלום. כי הקבלה צריכה להיות ישירות מתוך הצוואר של הבהימה. אבל אם קיבלת את הדם בכלי שרת, ואחרי שקיבלת את הדם בכלי, מהכלי זה נשפך על הרצפה, אז אתה יכול לאסוף. אם יש לך אפשרות, אתה יכול לאסוף את הדם חזרה לתוך הכלי ואז לזרוק את זה על גבי המזבח. זה מה שכאן המשנה אומרת. אם נשפך על הדם אד... מהצוואר של הבהמה על הרצפה ואספו מהרצפה פסול, אתה לא יכול לזרוק את זה על גבי המזבח. אבל אם קיבל את הדם בכלי, ומן הכלי הדם נשפך על הרצפה, ואז אספו, אז זה כשר לזריקה על גבי המזבח. מנען הם מילי חידוש? אותו דם ששפוך פה על הרצפה, תלוי, לח... תלוי מאיפה הוא נשפך, האם ישר מהצוואר של הבהמה או מהכלי, מאיפה אתה יודע את החידוש הזה? דתנו רבנן ברייתא. ולקח הכהן המשיח, שנמשך בשמן המשחם, מדם הפר. כתוב כאן, הפר. הדם של הפר זה... זה הדם שממנו הפר חי, דם הנפש של הפר. ולא מדם האור, ולא מדם התמצית. כששוחטים את, ה... את הקורבן, בהתחלה, יש כאיזה מין קילוח מאוד מאוד איטי של דם, זה נקרא דם האור, את הדם הזה לא מקבלים בכלי. אחרי זה, אחרי, יש קילוח חזק של דם, זה נקרא דם הנפש, זה דם שלוקחים ממנו זריקת הדם, זה דם הפר. אחרי זה, יש את התמצית שמתמצא והולך, הדם, קילוח מאוד איטי, זה גם לא כשר. זה דרשה אחת. דרשה שנייה, מדם הפר, דם מהפר יקבלנו. יתקבל את כל הדם. לכתחילה, כל הדם צריך לקבל אותו בכלי. כל דם הנפש צריך לקבל בכלי. אני הייתי יכול להגיד הפוך. מדם הפר. חלק. מתוך דם הפר אולי. לא. דיסר כזתך, מדם הפר, מדם ואפילו מקצה הדם, זה לא ייתכן. ואמר רב יהודה, המקבל... צריך שיקבל את כל דמו של פר. דם שהוא כשר לקבלת הדם, שזה דם הנפש, הדם של הגילוח, את כולו צריך לקבל בתוך הכלי. שנאמר, ואת כל הדם, את כל דם הפר ישפוך על יסוד המזבח. אז מה פירוש פה של הפסוק מידם הפר? מה, רק קצת מי הפר? מספיק לקבל? מה פתאום? אלא שמע מינה, מי מידם הפר? אתה צריך את המם של המילה מדם, אתה צריך את המם הזאת להעביר למילה הפר. שיהיה כתוב פה דם מהפר. דם מהפר יקבלנו. מה, אפשר לעשות דבר כזה? כן. וכסבר התנא הזה גורעים, מורידים אות ממילה אחת ומוסיפים אותה למילה אחרת ואז דורשים. כאילו שכתוב כאן דם מהפר. אתה צריך לקבל את הדם ישירות מהפר. ואם כן, יש לנו פה דרשה מצוינת. קבלת הדם צריכה להיות ישירות מהצוואר של הבהמה, מהפר. אבל אם הדם נשפך קודם כל על הרצפה, אתה לא יכול לקבל את זה בכלי שרת. אם קיבלת את הדם בכלי שרת ונשפך לך מהכלי, אתה יכול לאסוף את זה שוב מהרצפה לתוך הכלי. אז זה לעניין קורבן באימה. אם קיבלת את הדם בכלי שרת, אפילו אם הוא נשפך, אתה יכול לאסוף אותו שוב. אבל אם לא קיבלת אותו בכלי שרת, אם הוא נשפך ישר על הרצפה, אתה לא יכול לאסוף אותו. נשאלת השאלה, באי הרב פאפה. מסתפק. בא הכהן הגדול ביום הכיפורים, לקח מלוך אופניו מהקטורת, קיים את המצווה הזאת, ואז נשפך לו מהמלוך אופניו על הרצפה. נתפזר הקטור מלוך אופניו, מהו? האם אפשר עכשיו לאסוף את כל הקטורת הזאת, וזה נקרא שקיימו בה מצוות חפינה, או לא? מצד אחד אפשר לומר, ידו כצוואר בהימה דמי. זה שנשפך לו הקטורת מהידיים, זה כמו שזה נשפך על הרצפה ישר מהצוואר של הבהימה, ואז אי אפשר לעשות בזה זריקת הדם. אז גם בקטורת לא נוכל עכשיו לעשות מזה הקטרת קטורת בקודש הקודשים, כי לא קיימו בזה מצוות חפינה ואז פסולה. מצד שני אפשר להגיד עוד דילמה, שהיד של הכהן גדול זה כמו כלי שרת. כמו שכבר קיבלו את הדם בכלי שרת דמי, ואז זה נשפך. ואם זה נשפך אחרי שאדם מתקבל בכלי שרת אתה כן יכול לאסוף את זה מהרצפה. ולא תהיה פסולה, ואז תוכל גם בתקטורת לאסוף מהרצפה ולהקטיר בקודש הקודשים. תייקו, השאלה הזאת היא תעמוד. עוד ספק לעניין חפינה שלוקחים מלוך אופניו מהקטורת. כשמקריבים קורבן, שחיטה, קבלת אדם, הולכה אל המזבח, הזריקה לגבי המזבח, אם הכהן חושב, אני כרגע שוחט את הקורבן כדי שהקורבן הזה יאחל אחרי הזמן שתורה הקציבה לאכילה שלו. למשל, שהוא יאחל... שלושה ימים אחרי הקרבת הקורבן, ששום קורבן אסור לאכול אחרי שלושה ימים, הקורבן הזה הופך להיות פיגול. הוא פסול, ואם אדם יאכל מזה כזית מהקורבן, הוא יהיה חייב כרת, אם זה היה בבנזין. קיצור, בלאגן, זה פיגול. שאלת השאלה, מה לגבי קטורת? האם אפשר לעשות פיגול בקטורת גם? רב פאפה. חישב מחשבת פיגול בחפינת קטורת. כשהכהן גדול לקח את המלוך אופניו קטורת, הוא, הוא חשב בעצמו, שהוא אמר, זו מחלוקת ראשונים אם זו מחשבה או אמירה, שהוא עושה את זה על מנת להקטיר את הקטורת מוחרת יום הכיפורים. לא, קשה לו כבר עצום וזה, יעשה את זה אחרי יום הכיפורים. אז בטוח שהוא לא יכול לעשות את זה אחרי יום הכיפורים. השאלה היא האם הוא עשה פיגול את כל הקטורת הזאת עכשיו. מי אמרינן, שלומדים גזירה שווה, ממנחה, כמו ששם זה פ, נהיה פיגול, במנחה, ככה גם פה. יליף מלוא חופניו, שכתוב לעניין קטורת, ממלוא קומצו ממנחה. מה אטאם, כמו שבאים ועושים מלוא קומצו מהמנחה, אם בזמן הקמיצה או בזמן העבודות המעכבות של המנחה, הכהן חושב שהוא עושה את זה על מנת שזה יהיה יאחל אחרי הזמן שהתורה הקציבה לאכילה, זה הופך להיות פיגול. מעניין במחשבה. הכי נעמי, אותו דבר גם לעניין החפינה של הקטורת. אולי נאמר שמעניין במחשבה, וזה ייפסל, זה יהיה פיגול, או לא? אמר לי רב שימי בר אשי, לרב פאפה, יש לי בשבילך תשובה. התשובה היא שזה נפסל במחשבה. זה כן נפסל. יש מחשבת פיגול בחפינה של קטורת. בוא אני אוכיח לך את זה. תשמע, יש מסכת אחת. מתוך כל מסכתות הש"ס שהיא מכונה המסכת המובחרת. במסכת ברכות זה מובן. בחיר אתה איזה מסכת? מסכת עדויות. למה המסכת נקראת עדויות? כי המסכת הזאת נשנתה כולה ביום אחד, באותו יום שהכתירו את רבי אליעזר ונזר, את רבי אלעזר ונזריה להיות נשיא ישראל. ואז כל שאלה וכל דבר כל שאלה שהייתה ענו תשובה, ולא היה דבר אחד שנשאר ספק בבית המדרש, וכל העדויות שהעידו באותו יום מחכמי ישראל נכתבו במסכת שלמה, וזה נקרא מסכת עדויות. רבי שמעון בן בתרה העיד עדות. כשאדם טמא נוגע בדבר טהור, כמובן, שאם הדרגת טומאה שלו היא חמורה, הוא מטמא את הדבר הטהור. הכלל הוא שאב הטומאה, דהיינו למשל אדם שנגע במת, אדם שהוא טמא בכל מיני טומאות, שהוא המקור של הטומאה. הוא מצורע, הוא זר, הוא לא יודע, כל מיני טומאות. או, או השרץ בעצמו, אב הטומאה. הוא מטמא כל דבר, אדם, כלים, אוכל, משקה, כל דבר, תרומה, קודשים, הכל. אבל ברגע שהוא טמאה למשל אדם, הפך אותו להיות תולדה של טומאה, ראשון לטומאה. וראשון לטומאה לא מטמא כל דבר, הוא מטמא אדם וכלים לא, אוכלים ומשקים הוא מטמא, או תרומה, קודשים. עכשיו, אם ראשון לטומאה נגע באוכלים, משקים, עשה אותם שני, האוכלים האלה כבר לא יכולים לטמא דבר חולין. יכולים לטמא רק או תרומה או קודשים. יפה. עכשיו, טבול יום הוא כמו שני לטומאה. כמו, תולד, כמו שני לטומאה, כמו אוכל שני שני לתומה, שהוא נהיה שני לטומאה, לא יכול להיות טמא חולין. מה זה טבול יום? אדם שהיה טמא, למשל, מצורע. והגיע היום שיכול כבר להיטהר טבל. עכשיו, הטבילה זה החלק הראשון, השלב הראשון של הטהרה שלו. הוא צריך להמתין עד שיהיה ערב, ואז הוא כבר יהיה טהור בדרגה הגבוהה יותר של הטהרה. יש כאלה טומאות שבאותו זמן שנהיה ערב הם נהיים טהורים לגמרי. כמו למשל תמי מת, באותו, הוא טבל ביום שהוא יכול לטבול כבר, ובערב הוא נהיה טהור לגמרי. אבל כל זמן שעדיין לא נהיה ערב הוא נקרא טבול יום. והוא טמא בדרגת שני לטומאה. אם הוא ייגע באוכל חולין, הוא לא מטמא אותו. אבל אם הוא נוגע בתרומה או בקודשים, קורבנות או קטורת וכדומה, מטמא אותם. אבל מה? הוא מטמא רק את מה שהוא נגע בו. עכשיו אם למשל הוא ייגע בבשר של קורבן, אז הופך אותו להיות שלישי לטומאה, את הבשר של הקורבן. הבשר של הקורבן יגע בבשר קורבן אחר, הופך אותו להיות רביעי. עכשיו, כשהבשר קורבן, שהוא נהיה רביעי, הוא כבר לא יכול לטמא שום דבר. הוא לא יכול לעשות חמישי, שישי, שביעי, זהו. לא יכול. עכשיו, אם יש לי פה כף מלא בגרגירי קטורת. מלא בגרגירים של סולת של מנחה. מלא בגרגירים של סממן שנקרא לבונה של קודשי. או גחלים של קודשים. אז באיזשהו מקום, כשאתה נוגע בגרגיר אחד, אתה הופך אותו נאמר לשלישי לטומאה, הגרגיר הזה ייגע בגרגיר אחר, יהפוך אותו לרביעי לטומאה, אז שני גרגירים נטמאים לך. כל השאר יכול להישאר טהור. עכשיו, הוא דיבר על אפר של פרה אדומה. אם אדם טבול יום, נגע, בגרגיר של אפר של פרה אדומה, עשה אותה שלישי לטומאה. עכשיו, אם היא נוגעת בגרגיר אחר שסמוך אליה, הופכת את זה לרביעי לטומאה, ואז נפסק הטומאה. אבל מה הוא אמר? לא. אומר רבי שמעון בן ביתירא, אפר חטאת, אני אומר שכולו נחשב כמו יחידה אחת. כל האפר נחשב כמו יחידה אחת. ואם טבול יום נגע בגרגיר אחת של אפר חטאת, כל האפר חטאת נטמע. ועל זה הוסיף רבי עקיבא עוד עדות. על הסולת של המנחה, ועל הקטורת, סממני הקטורת, ועל הלבונה ועל הגחלים, שגם הם הרבה חלקים קטנים, גם בהם, שאם נגע טבול יום, במקצתם. אז מה תגיד, שרק הם נטמעים? לא. פסל את כולם, כי הכלי מצרף אותם, כאילו זה יחידה אחת. אם כן, אחד מהדברים פה ברשימה, מה זה? כתורת. ואתה רואה שמכיוון שהקטורת נמצאת בתוך כלי, הכלי מצרף את הגרגירים להיות יחידה אחת. ואם נוגעים בגרגיר אחד של קטורת, כל הקטורת הגרג... נטמאת, כל מה שבתוך הכלי. מדייק רב שימי ברשי ואומר, כסל כדתך, ובאמת זה המסקנה, נראה לומר, וזה באמת המסקנה, ככה באמת הגמרא מקבלת את זה, מדי פסל תבוליום, מזה שאתה רואה ששני לטומאה, טבול יום הוא בהגדרה של שני לטומאה, כשהוא נוגע בגרגירים של הקטורת ובכלל מטמא אותם, זה אומר שהקטורת הזאת כבר יש בה דרגת קדושה משודרגת שנקראת קדושת הגוף. ולכן, היא נטמאת גם מטבול יום, למרות שהדרגת הטומאה שלו היא נמוכה. אם כן, מה אנחנו רואים? שזה הפך להיות קדושת הגוף, הקטורת הזאת ברגע שהיא נכנסה לתוך כלי. אז מדי פסל טבוליום, פסלה נמלינה. אז אם כן, ברגע שהקטורת הזאת, הקדושה שלה היא בדרגה הגבוהה של הקדושה, שהיא נטמדת אפילו מטבוליום, והכלי מצרף את כל מה שבתוכו והכל נטמא, אז אני אגיד שיש בו חומרות נוספות של קודשים שהן קדושת הגוף בדרגה הגבוהה שלהם. שמה? שאם עבר עליהם הלילה ולא הקריבו אותם, הם נפסלים בלינה, כמו כל הקודשים שנכנסו לתוך כלי שרת, שאם עובר עליהם הלילה הם נפס... נפסלים, זה נקרא פסולינה. ומדלינה פסלה, פסלה נע ממחשבה, ואם הם נפסלים בלינה, זה אומר שזה ממש כמו כל קודשים, הקטורת הזאת. אז כמו שכל קודשים, אם בשעת העבודה, הכהן מחשב שהוא אוהב את העבודה הזאת בשביל שזה יהיה החל אחרי זמנו, אם כן זה הופך להיות פיגול. אז גם בקטורת, אם הכהן חישב, כהן גדול בזמן חפינת הקטורת חישב על מנת שזה יאכל, על מנת שהוא יקטיר את זה, יאכל פה הכוונה, יקטיר את זה, אחרי זמנו דיינו. אחרי יום הכיפורים, הוא הפך את זה לפיגול, הוא פסל את הקטורת הזאת. ספק נוסף, באי רב פאפה, חישב בחטיית הגחלים, כשהכהן גדול בא ולוקח עם המחטה של הזהב גחלים, מעל גבי המזבח החיצון, בשביל להביא אותם להניח אותם שם בכניסה להיכל, ואחר כך להיכנס עם הגחלים האלה יחד עם הכף של הקטורת לקודש הקודשים, בשביל לפזר גחלים על הרצפה שם בקודש הקודשים, ומה על זה לפזר את הקטורת? להקטיר קטורת. בזמן שהוא מחטא שם בגחלים, הוא חישב שהוא מחטא את הגחלים האלה על מנת שהוא יקטיר את הקטורת למחרת. מה הוא? האם הוא פוסל את הקטורת או לא? כשהוא מחשב בזמן הקטורת עצמו, כשהוא חופן את הקטורת, אמרנו שהוא בוודאי פוסל. אבל השאלה היא, הרי הגחלים זה לא הקטורת עצמה, זה רק מכשירי מצווה. זה זה בא להבעיר את הקטורת, במה הקטורת בוער? באותם גחלים. האם כמצווה דמו זה כמו הקטורת עצמה, וכמו שהקטורת עצמה בזמן חפינת הקטורת הוא מחשב מחשבה של פיגול, הוא פוסל את הקטורת, אז ככה גם. בזמן חטיית הגחלים, אם הוא חושב שהוא מחטא את הגחלים על מנת שיקטירו אחרי יום הכיפור אם הוא פוסל את הגחלים, או לא, או שנגיד שזה לא כמו המצווה עצמה וזה לא פוסל, בגחלים מחשבת פיגול לא פוסלת. תייקו, השאלה הזאת היא תעמוד. כשמקריבים קורבן, צריך לדעת, יש כלל, שכשהתורה כותבת לשון כהן, למשל הכהנים והקריבו בני אהרון הכהנים וכולי, כתוב לשון כהונה, זה אומר שהעבודה צריכה להיעשות ביד ימין, ככה הגמרא דורשת. חייבים לעשות את העבודה ביד ימין. או אם כתוב לשון אצבע, באצבעו וכולי, הלשון אצבע גם כן מורה שצריך לעשות את העבודה ביד ימין בדווקא. עכשיו, קבלת אדם, כשמקבלים את הדם מהקורבן, זריקת הדם על גבי המזבח, שתי העבודות האלה חייבים לעשות אותן ביד ימין, אם עשו אותן ביד שמאל הן פסולות. כי כתוב לשון כהונה. הספק הוא לעניין הולכה. כשאתה מקבל את הדם, בשביל לזרוק את הדם על גבי המזבח, אתה מוליך את הדם עד המזבח. שם לא כתוב לשון של כהונה. לכן בא מרב ששת. שאלו את רב ששת את השאלה הבאה. הולכה בשמאל. אם האדם לוקח את הדם, ממקום השחיטה, ממקום קבלת הדם, הוא בא לקחת את זה אל מקום הזריקה, בטעות, הוא לקח את זה ביד שמאל. האם הוא פוסל את הקורבן? מה הוא? כי למה, למה בכלל נחשוב שזה פוסל? כי בעניין קבלת הדם, רש"י פה מביא, התורה כותבת לשון של הולכה, והקריבו שלקרב זו קבלת הדם. זאת אומרת שקבלת הדם, כותבים אותה בלשון של לקרב, של הולכה. אז אם כן, אולי נאמר שההולכה גם נחשבת עבודה שצריכה לעשות דווקא ביד ימין, או מכיוון שלא כתוב שהולכה, בעבודה של הולכה לא כתוב לשון של כהונה או לשון של אצבע, אז זה לא חייב להיות דווקא ביד ימין, זה יכול גם להיות ביד שמאל. בקיצור, השאלה היא האם הולכה חייבים לעשות אותה דווקא ביד ימין, כשמוליכים את הדם ממקום קבלת הדם למקום זריקת הדם, האם זה צריך לעשות דווקא ביד ימין? או שאפשר לעשות את זה גם ביד שמאל. או במילים אחרות, אם עשיתי הולכה ביד שמאל, האם זה פוסל את הקורבן או לא. אמר לו רב ששת, יש לי תשובה. הולכה אפשר לעשות גם ביד שמאל. אתה יודע מאיפה אני לוקח את זה? פה, מהעבודה ביום הכיפורים, מהקטורת. הרי כשהכהן גדול נכנס לתוך קודש הקודשים, הוא נכנס עם מחטה של גחלים ועם כף של קטורת. יש לו סך הכל שתי ידיים. יד ימין ויד שמאל. הוא לא יכול להחזיק את שתיהם באותה יד. אז המשנה אומרת, נטל את המחתה של הגחלים ביד ימינו, ואת הקטורת, ש... ואת הכף של הקטורת, שזה העיקר, הוא לוקח ביד שמאלו, וככה הוא מוליך את הקטורת אל קודש הקודשים, אז אתה רואה שההולכה ביד שמאל כשרה. זה ראיה מצוינת. שואלת הגמרא, יש לי עוד ראיה. למה את הראיה הזאת לא הביאו? ונפשוט להוא מעד אתנן. בתחילת המסכת למדנו, שמי שזכה בפיס, בגורל, ליטול חלק בהקרבת קורבן התמיד. מה החלק שלו? הוא מעלה את האיברים, את הראש והרגל האחורית הימנית, הוא מעלה אותם אל הכבש. אז איך הוא מעלה את האיברים האלה אל הכבש? את הראש הוא מחזיק ביד ימין. ואת הרגל האחורית של צד ימין, הימנית, הוא מחזיק ביד שמאל. וככה הוא לוקח את זה אל הכבש. אתה רואה מפה שאפשר להוליך גם ביד שמאל. דרך אגב, גם כתוב פה בית אורה לחוץ. בעיברים יש את החלק, את הצד שחתכו אותו מעיקר הבהמה, וניכר מקום החתך, שזה לא כל כך uh, נראה נאה. ויש את המקום ששם היה האור, שהפשיטו את האור, שזה יותר חלק. אז כאן, כשאתה מעלה את האיברים לכבש, ובית אורה לחוץ. את הצד של האור, הצד החלק, זה כלפי חוץ, והצד של החתך, אתה עושה את זה לכיוון הבן אדם, לכיוון הכהן, כדי שזה לא כל כך ייראה. כשמעלים את האיברים לכבש, יראו בחוץ רק את הצד המבריק יותר, הצד החלק, של, של המקום איפה שהיה האור. ככה אתה מעלה את האיברים של הקורבנות למזבח, שזה יעלות את זה בצורה מפוארת, בפאר והדר. אבל בכל אופן, מה אתה רואה מפה? שאפשר להוליך גם ביד שמאל. אתה רואה שהוא מוליך, מוליך את הרגל ביד שמאל וזה כשר. למה לא מביאים הוכחה מהמשנה הזאת? עונה הגמרא, כי עיקר, עיקר הקורבן זה זריקת הדם, עבודות הדם. העלאת האיברים זה מצווה. הכתרת האיברים זה מצווה, אבל אם לא עשו את המצווה הזאת, לא בדיעבד הקורבן כשר. אז לכן אם מעטם, אם היינו מוכיחים מזה שאפשר להוליך את הרגל... ביד שמאל, הווה אמינא אנמי להולכה, הייתי אומר רק הולכה אפשר להוליך, הולכה דאיברים אפשר להוליך ביד שמאל, למה? דלא מעכבה כפרה, כי הקטרת האיברים עצמה לא מעכבת את הכפרה, כי העיקר זה זריקת הדם. אבל הולכה דמעכבה כפרה, כאן כשאני מוליך למשל את הקטורת, שזה מכפר, זה מעכב את הכפרה ההולכה הזאת, כי בלי זה אני לא יכול להקטיר קטורת, אולי לא, אי אפשר להוליך אולי ביד שמאל. כי במשנה שלנו, שרואים שמוליכים את הכף של הקטורת, שהיא באה לכפר, וזה כשר גם ביד שמאל. אז אני לומד גם לגבי הולכה של דם, של קורבן, שזה בוודאי מעכב את הקורבן, את הכפרה, כי הרי עד שאתה לא זורק את הדם על גבי המזבח, הקורבן הזה יהיה, לא יהיה כשר. הרי כל העבודות של הדם, שחיטת הקורבן, קבלת הדם, הולכת הדם אל המזבח וזריקתו על גבי המזבח, כל העבודות האלה מעכבות את הכפרה. אז אם כן, מזה שאפשר להוליך את הקטורת ביד שמאל, זה אומר שגם הולכה של דם, ביד שמאל, כשרה, למרות שהעבודות של אדם מעכבות את הכפרה. אז התקבלה ההחלטה שהולכה אפשר אפילו לעשות ביד שמאל. שואלת הגמרא מייטיבי, זר, אדם שהוא לא כהן, ואונן, לא עלינו, שנזכה כולנו לחיים ארוכים, אבל אה, כהן שמת לו לא מת, ועדיין לא קברו אותו, שהוא פסול לעשות עבודה באותו זמן. וכן שיכור שהוא שתה יין, רביעית יין מן הסתם. או ובעל מום, כהן שיש בו מום שפוסל אותו לעבודה בבית המקדש. אם הם עשו אחת מהעבודות בקבלה, שקיבלו שקיבל, את הדם, ובהולכה, שהוליכו את הדם אל המזבח, ובזריקה, שזרקו את הדם על גבי המזבח, הקורבן יהיה פסול. וכן, אם עשו את העבודות האלה, יושב בישיבה. וכן, בשמאל. אם הוא הוליך את הדם ביד שמאל, הקורבן פסול. מה זה? רב ששת אמר שזה כשר. טיובטא, <תיופת> זה ממש דוחה את דבריו של רב ששת. הדברים נדחו לגמרי. באמת, ההלכה שאי אפשר לעשות הולכה של דם של קורבן ביד שמאל. <תאר> הרב ששת לא הכיר את הברייתא הזאת? והרב ששת הוא דאות בה. הרי היה לנו סיפור, עוד מעט הגמרא תספר, שהיה סיפור שעליהם דינו דברים בין תלמידי חכמים, שרב ששת הוא זה שלקח את הברייתה הזאת בתור הוכחה. אז איך הוא לא הכיר את הברייתה הזאת? איך בכלל עלתה בדעתו שאפשר לעשות הולכה ביד צמאל? בוא נספר לך מה היה. ואמר לי רב ששת לאמורי דה רב חיסדא, רב חיז, <עד> הוא רצה לשאול שאלה את רב חיסדא רב ששת פעם, אז הוא ידע שהאמורי, אמורי <עד> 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 זה אותו אחד שהיה אומר בקול את, את הדרשה, כמו, לא היה אז הגברה. Äh, אז היה אחד עם קול גבוה שהיה אומר בקול את הדרשה. אמר לו, אתה עכשיו, אתה מאוד מאוד מקושר לרב חיסדא, אני רוצה שתעביר אליו שאלה. באי מיני מרב חיסדא, מה השאלה? הולכה בזר מהו? האם אפשר, כשמקבלים דם של קורבן ורוצים להעביר את זה למזבח כדי לזרוק את זה לגבי המזבח, את עבודת ההולכה אפשר לעשות גם על ידי ישראל, שהוא לא כהן, על ידי זר? רב חיסדא בטעות אמר לי, כשרה. כן, אפשר על ידי זר, הוא הוכיח את זה מפסוק. ומקרא מסייאני, הפסוק בדברי הימים, כתוב וישחטו הפסח, שזה היה על ידי ישראל, והכוהנים, ויזרקו הכוהנים מידם. הכוהנים לקחו מידם של הישראל את הדם, וזרקו על גבי המזבח. זאת אומרת, מי הביא את הדם אל המזבח? גם ישראל. והלוויים מפשיטים את האור מה, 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 מהקורבן פסח. אתה רואה מפה, שמאיפה היה לכהנים את הדם כדי לזרוק על גבי המזבח? כי ישראל הוא זה שהביא להם את זה. אתה רואה שישראל יכול לעשות הולכה? ואז, כשרב ששת קיבל את התשובה הזאת, הוא, הוא ממש התקיף את התשובה הזאת. הוא השיב עליה, הוא מוטיב רב ששת מהברייתא הזאת. אתה רואה שרב ששת הכיר את הברייתא הזאת. הנה, הברייתא אומרת, ישראל, או לוי, אדם שהוא זר, שהוא לא כהן, ואונן, אפילו כהן, אבל אם... עם... הוא נפטרו עליו, לא עלינו, אחד מהקרובים, והוא עכשיו עדיין לא נקבר, שתהיה כולנו לחיים ארוכים, שהוא פסול לעבודה. שיכור ובעל מום, בעבודה של קבלה ובהולכה ובזריקה, פסול. אתה רואה מפה שזר פסול להולכה. וכן יושב עם מוסד עבודה בישיבה, עבודה של קבלה, הולכה או זריקה. וכן, אם הוא עשה את זה ביד שמאל, זה פסול. בכל אופן... מזה רב ששת דחה את דבריו של רב חיסדא, אומר מה פתאום? אי אפשר לעשות הולכה על ידי זר. זהו, כתוב פה שזר לא יכול לעשות הולכה. אבל בכל אופן נשאלת השאלה, רב ששת כבר הכיר את הברייתא הזאת. אז למה הוא ענה לגבי השאלה הקודמת, האם אפשר לעשות הולכה ביד שמאל או לא? הוא אמר שאפשר, הרי בברייתא הזאת כתוב מפורש שאי אפשר. הוא הרי הכיר את הברייתא הזאת. הוא אומר, תגמר, לא, בהתחלה הוא לא הכיר את הברייתא הזאת. זה ש... בסיפור פה עם המתורגמן של רב חיסדא, הוא הכיר את זה, זה בתר דשמא, אחרי שהוא שם, הוא, הוא הרי אמר הלכה שאפשר לעשות הולכה ביד, ביד שמאל. ואז הקשו עליו מהברייתא הזאת, אז הוא הכיר את הברייתא הזאת. אז כשהוא בא לשאול את המתורגמן של רב חיסדא, הוא אמר לו, תשאל בבקשה את רב חיסדא, אם זר יכול לעשות הולכה. וכשרב חיסדא אמר שזר יכול לעשות הולכה, הוא בא והקשה עליו מהברייתא הזאת, כי הוא כבר הכיר את הברייתא הזאת. הגמרא, אבל איך, איך באמת זה מסתדר? איך מצד אחד שאי אפשר לעשות הולכה של דם של קורבן על ידי זר. אבל והרב חיסדא, שאמר שזה מותר, מאיפה הוא לקח שזה מותר? קרקע אמר, הוא הביא את זה מפסוק. מאיפה היה לכהן את הדם כדי לזרוק על גבי המזבח? כתוב שהוא לקח את זה מהישראל. אז אתה רואה שישראל יכול לעשות הולכה, <laughs> אומרת הגמרא זה לא ראייה. דאבוד מעשה הצטבע. יכול להיות שהזר סך הכל החזיק את הדם. הוא לא עשה אפילו פסיעה אחת כדי לקרב את הדם אל המזבח. שחטו את הקורבן, קיבלו את הדם, ונתנו, ופשוט נתנו את זה בידיים של איזשהו ישראל. הישראל מחזיק את זה, הוא לא מקרב את זה למזבח. ובינתיים, הכהן בא לוקח, הכהן שעומד על המזבח, בא לוקח את הדם מהיד של הישראל. הישראל הוא כמו מדף, שעליו הניחו את הדם, אבל הוא לא קירב את הדם בכלל אל המזבח. כי באמת, אי אפשר לה, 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 להוליך את הדם, לא ביד שמאל, ולא על ידי זר. ועד כאן דף מ"ח.